חשבתי שזה פרויקט מקסים, עם הרבה מאוד אפשרויות והרבה פוטנציאל גלום בו, ואני חושב שזה דבר מאוד מאוד חיובי. לא הייתי בטוח שזה יצליח. סאמר זה לא עונת התיירות החזקה של פארק הצפרות. זה הזכיר לי חול. איך לא חשבו על זה קודם? שמחתי לשמוע שיש כרטיס שמאחד את האתרי תיירות. את אורזת את החוויה התיירותית מחדש בחבל אילות. שקורה פה משהו עם חשיבה גדולה. זה מרגיש טוב. קודם כל, האזור שלנו אזור נפלא. התיירנים עובדים ביחד, ואנחנו מרגישים שיש לנו אבא ואמא גם באילת וגם בחבל אילות, וזו הרגשה טובה לעשות משהו ביחד, לעזור אחד לשני. זה לא מובן מאליו. זה מדהים, זה כיף לראות דברים, מה שנקרא, מהרעיון למציאות. כיף כבעל עסק, זה פעם ראשונה, חווים את זה, מנסים, אנשים אוהבים את הרעיון. וזה כיף גדול גם בשבילנו להכניס את הנושא של הגלידה לתוך עולמות של חדשנות ותיירות ודברים חדשים. קודם כל, כבוד גדול. אני אספר לך, בהתחלה שהגשנו את עצמנו, אז אמרו כזה, מה קשור, שפת דגים, לא כל כך התחבר להם. אבל מהר מאוד הם ראו את הפידבקים. זה מרגש ממש, פעם ראשונה, וכיף לקחת חלק בדבר כזה. אני חושב שזה כיף גדול מאוד, פארק הוא באמת אטרקציה מובילה. וואו, אני מרגישה שזכינו לקחת חלק בדבר הגדול והמדהים הזה. כמה הכרטיס הזה בא להם במקום, כמה הוא סידר להם את החופשה. כמה הם מופתעים לגלות מקומות חדשים בערבה, שזה באמת עשה להם סדר והם עפים עליו בכל מובן. התיירים פשוט ניצלו את הסאמר קארד עד הסוף, וזה הפך אותם מתיירים פסיביים לתיירים שעושים עוד ועוד ועוד, גם מים, גם טבע, גם כיף, דברים שבעבר הם היו מסתפקים באטרקציה אחת או שתיים, עכשיו הם פשוט היו על כל השטח וזה היה נהדר לכולם. כך הרבה שנים רצינו לבוא לפה, ופשוט לא היינו מגיעים בלי הסאמר קארד. ראיתי תופעה כזאת שהאנשים של סאמר קארד, האורחים, הם הרבה יותר בשהייה, הם פחות כזה רוצים להספיק. היה בהם משהו יותר נינוח, יותר סקרן, יותר באמת כזה מחפש משהו מעניין ופחות מנסה להגיע לאילת. מגיעים אלינו אוכלוסייה גדולה של משפחות שלא הכירו את הפארק ופתאום נחשפו למקום שהוא ייחודי באילת. זה איך לא הכרנו את המקום קודם. אז אתה ראית ממש אנשים שכאילו הרגישו בנוח, שיכולים לפנק את הילדים, לרוץ איתם, ליהנות, להספיק דברים. דרך אגב, זה יוציא אנשים מהמלונות, אני חושב. הגיעו משפחות שלמות עם סבים, סבתות, זה היה מאוד מיוחד. קודם כל היו ביקורות מאוד טובות, לכן אני חושב שאנחנו כן נמשיך לעבוד בשת"פ שנה הבאה, וטיב הקהל, בעיקר טיב הקהל, שהוא עזר לנו פה באמת למקסם פה את האירוח. היה אורח שאמר שבזכות הכרטיס הם גילו שיש המון מה לעשות בערבה הדרומית, גם בתוך הקיבוצים וגם מחוץ לקיבוצים, וממש גילו את האזור שלנו בזכותו. ההרגשה הזאת של אורח שדאגו לו לכל החבילה, היא אולי המשמעותית ביותר. המבקרים שלכם הם אנשים מיוחדים עם הרבה סבלנות ועם רגישות, וכיף לי לעבוד מולם. הלוואי וכל האורחים שהיו מגיעים לכאן היו אורחים של סאמר קארד. שנה הבאה יהיה גם אוכל. אנחנו בעקבות הכרטיס מתכננים בשנה הבאה להרחיב לפעילויות קיץ נוספות. המשך יבוא. אותנו מאוד חשוב באזור שלנו, מייצר אקו-טוריזם, תיירות תוכן שהיא ערכית, שהיא אחרת. להגיע למשחקי אדמה זה לא איזו אטרקציה גדולה. קהל היעד שלנו מאוד מאוד ספציפי, אנשים שמחפשים איזשהו זמן איכות אחד עם השני של הורים וילדים. הם עוברים איזשהו תהליך של יצירה, של תסכול, של הצלחה. ממש איזושהי חוויית עומק. חשוב שיהיה גם את הדברים האלה, הערכיים, הקטנים. קודם כל הייתי רוצה לראות התרחבות של הכרטיס, כמובן שיוסיפו עוד אטרקציות, שאנחנו המובילה שבהם. אני חושב שזה מיזם מבורך מאוד. זה לא סתם עוד הנחה, זה לא סתם עוד קופון, זה מייצר גם וייב של שיח. יש גם את זה, יש אטרקציה כזאת באילת, אפשר לעשות פארק מים, אפשר גם, יש שפת דגים, כל מיני דברים בנוסף, בלי שום קשר. אני חושב שזה חשף גם את כל נושא הערבה, שאני באופן אישי כאילתי, לא ידעתי שקיימות כל האטרקציות האלה. אני בטוח שאפשר יהיה להוסיף עוד ועוד אטרקציות, ולתת באמת הצעת ערך אפילו עוד יותר מלאה לאנשים שלנו. אנחנו ניתן חוויה מדהימה גם שנה הבאה.
הסאמר קארד מזמן לכאן, אלינו לתמר עליה, אנשים שאם לא הכרטיס, הם לא היו מגיעים. לא חשבו שיש מקום כזה בתוך קיבוץ, בחבל, שנייה מאילת. אנשים מופתעים גם מהמקום, גם מהדברים שיש לנו כאן. בזכות הסאמר קארד למדתי להוציא קפה בכמויות. הרחבנו את מגוון האנשים שנחשפו למקום. אנשים הגיעו לבריכה ובצהריים נהנו מארוחת צהריים כאן, גלידה בקיוסק, כאילו איזושהי חוויה שהיא התחילה מרק בריכה, אבל נתנה איזה משהו עוטף יותר. אני חושב שזה הביא לעלייה של בעוד כ10%. כמובן שזה רק שנה ראשונה, ושנה הבאה אנחנו נמשיך להוביל ולמקסם את זה עוד יותר. היה הפתעה. ההפתעה בשבילנו כתיירנים, לגלות שהקיץ זה לא מקרה אבוד, והפתעה בשביל המבקרים, להקות פלמינגו, ציפורים קטנטנות שעפות אלפי קילומטרים, הם גילו עולם חדש, שאני חושב שבלי הסאמר קארד הם פשוט לא היו מנסים אותו. הוא גרם להם לנסות עוד ועוד ועוד, וגם אם היינו מספר 4 בעדיפויות שלהם לעשות, הפעם הם עשו אותו. בעיקר הכוכבים, אני אגיד שזה העיף את הפרויקט הזה לפי כמה, קפיצה קוונטית כזאת. אנחנו חדשים יחסית בתיירנות, והשפיע לנו על איך אנחנו תופסים תיירנות, על כל הסיפור הזה של קיץ, משפחות, פעילויות. זה היה מאוד משמעותי עבורנו. אז בגלל שזה מדובר על שקיות, ושצריך לפתוח אותם, ולמלא אותם, ולשקול אותם, ולהדביק את המדבקה, זה בעצם עשה מין חוויה כזאת פה מקומית של אנשים, פנסיונרים, נכדים הגיעו לפה לעשות. זה עורר פה טיפה את המקום הזה מחוויה אחרת. אחת הבעיות הכי קשות לעסקים הקטנים באילת זה שהבתי מלון מאגדים בתוכם את כל הפעילויות. וכעסקים קטנים אז בעצם נתנו איזשהו value שגרם להם לצאת ולנסות להספיק כמה שיותר. בזכות הסאמר קארד פיתחנו את כל הנושא של ההשכרת ציוד שלא היה לפני, שאנחנו מזכירים היום חליפות הצלה ושנורקלים. ובעצם את כל המעטפת שאתה צריך כדי שנרקל וליהנות מהים. כן, בהחלט, מאוד. זה לימד אותנו על ימים כמו יום שני שהיה יום. שמנו אותו בצד וניסינו פה ושם לפתוח סיור, והפך להיות יום חזק מאוד של סיורים. הגדיל את כמות המתיירים והמסיירים אצלנו בימי שישי. זה לימד אותנו גם שבהצעת ערך נכונה, עם מוצר הוליסטי מתאים למשפחה, אפשר לתת גם חוויה, גם בעונה החמה הזו. אני חושב שסאמר קארד לימד, שיפר אותנו. כאב ראש, לא מפסיקים להגיע, אבל סתם תגיעו. כיפי. מרענן. value for money. חוויה. פגז. סנסציה. חוויה. הצלחה, בהחלט הצלחה. מושלם.